פרק ח. בעת ההיא נאום אדוני, ויוציאו את עצמות מלכי יהודה ואת עצמות שריו ואת עצמות הכהנים ואת עצמות הנביאים ואת עצמות יושבי ירושלים מקבריהם, ושתחום לשמש ולירח ולכל צבא השמיים אשר אהבום ואשר עבדום ואשר הלכו אחריהם ואשר דרשום ואשר השתחוו להם, לא יאספו ולא יקברו, לדומן על פני האדמה יהיו. ונבחר מוות מחיים לכל השארית הנשארים מן המשפחה הרעה הזאת, בכל המקומות הנשארים אשר הדחתים שם. נאום אדוני צבאות. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני, היפלו ולא יקומו, אם ישוב ולא ישוב. מדוע שובבה העם הזה ירושלים מושבה ניצחת, החזיקו בתרמית מענו לשוב? הקשבתי ואשמע, לא כן ידברו, אין איש ניחם על רעתו, לאמור מה עשיתי. כולו שב במרוצתם כסוס שוטף במלחמה, גם חסידה בשמיים ידעה מועדיה, ותור וסיס ועגור שמרו את עת בואנה, ועמי לא ידעו את משפט אדוני. איך תאמרו חכמים אנחנו ותורת אדוני איתנו? אכן הנה לשקר עשה עת שקר סופרים. הובישו חכמים, חטו וילחדו, הנה בדבר אדוני מאסו וחוכמת מלהם. לכן אתן את נשיהם לאחרים, שדותיהם ליורשים, כי מקטון ועד גדול כולו בוצע בצע, מן נביא ועד כהן כולו עושה שקר. וירפו את שבר בת עמי על נקלה, לאמור שלום שלום ואין שלום. הובישו כי תועבה עשו, גם בוש לא יבושו והיכלם לא ידעו, לכן ייפלו ונופלים בעת פקודתם ייכשלו, אמר אדוני. אסוף אסיפם נאום אדוני, אין ענבים בגפן ואין תאנים בתאנה, והעלה נבל ואתן להם יעברום. על מה אנחנו יושבים? יאספו ונבוא אל ערי המבצר ונדמה שם, כי אדוני אלוהינו הדימנו, וישקנו מראש כי חטאנו לאדוני. קווה לשלום ואין טוב, לעת מרפא והנה ועתה. מדן נשמע נחרת סוסיו, מכל מצהלות אביריו, רעשה כל הארץ, ויבואו ויוכלו ארץ ומלואה, עיר ויושבבה. כי הנני משלח בכם נחשים צפעונים, אשר אין להם לחש, ונשכו אתכם, נאום אדוני. מבליגיתי עלי יגון, עלי ליבי דווי. הנה כל שבעת בת עמי מארץ מרחקים. האדוני אין בציון, אם מלכה אין בה, מדוע יכעסוני בפסיליהם בהבלי נכר? עבר קציר קלה קיץ, ואנחנו לא נושענו. על שבר בת עמי הושברתי, קדרתי שמה החזיקתני. הצורי אין בגלעד, אם רופא אין שם, כי מדוע לא עלתה ארוחת בת עמי? מי ייתן ראשי מים ועיני מקור דמעה, ואבכה יומם ולילה את חללי בת עמי.